ארבעה פועלים נהרגו בתאונות בנייה במהלך חודש יולי. בסיפור הנורא הזה מעורבים גורמים רבים. אבל במקרה של תאונה, החוק מטיל את האחריות בעיקר על אדם אחד, מנהל העבודה. מבחינת החוק, היחיד שאחראי לבטיחות, היחיד מכולם, מהנדסים, קבלנים, מזמינים ואחרים, זה מנהל עבודה. מנהל העבודה בעצם הוא התפקיד המרכזי באתר הבנייה. הוא ממונה על ידי הקבלן המבצע. הוא מי שאחראי שתוכנית העבודה תתבצע בזמן, לפי כמויות, איכויות וכל אלה, והוא בנוסף האחראי המרכזי על הבטיחות בתוך אתר הבנייה. וכאן יש סתירה, כי מנהלי העבודה כלואים במצב בלתי אפשרי. מצד אחד, הם נושאים באחריות הפלילית במקרה של תאונה, אבל מצד שני, אין להם יכולת אמיתית לדאוג לבטיחות העובדים, כאשר הם צריכים לרצות את מנהלי הפרויקט מבחינת תפוקת העבודה. מנהל העבודה, הוא לא יכול להשתלט על כל הבניין, כי הוא צריך גם את הלוחות הזמנים, את הקבלנים, משנה את החומרים, את הדיירים החדשים, כולם הוא צריך לטפל בהם, ואז אין לו זמן לטיפול באמצעי בטיחות. אני מנהל עבודה. אינתי בקיום אותה בכל רבע. עשה בי למיטל. אינתי שוב את הון תלעת. תלעת משבור לתת לה על הטבק ה-10 או ה-15. בהד הלוגת אינתי בטיח בשביל שער אינתי בורה. بيروح ويجي يعني ضل يطلطل ما يقدرش يضل فوق راسك انت لانه في غيرك يعني ملان لازم يسال قد ايه عمر الشباب كل ما يفوت واحد جديد يسال قد ايه عمره على اساس انه اذا عمره 18 ولا هي انا عمري 16 سنه بفوت العادي مرات بلبس بوت بس هو لازم الاصل بستار بلبس بوت وبفوت العادي في البوت فيش حدا بيحكي معي العادي بتجاهله يعني حتى بخاف يشوف مجبور يكون مساعدين ومراقبين من حينات بتحوت لما في شغل بالكموت لازم يكون من هي العبوده اللي بتحوت للبجميل طول الوقت كبوع بالبجميل بيفحص يشوف عمال اللي بيشتغلوا على البجميل مع رتمه بدون رتمه بعم كزده بلي كزده חבר הכנסת אייל בן ראובן מקדם הצעת חוק שקובעת כי ימונה עוזר בטיחות כיד ימינו של מנהל העבודה. יצרנו הצעת חוק שאומרת שבכל אתר בנייה משתי קומות ומעלה או ארבע יחידות דיור יהיה לכל מנהל עבודה עוזר בטיחות. האחריות תישאר על מנהל העבודה. אבל יש לו בן אדם שבחוק מוגדר, הבן אדם הזה לא עושה שום דבר חוץ מבטיחות. הבעיה היא שהוא עוזר, אין לו סמכות. כל תפקידו הוא להטריע על ליקויי בטיחות שמצא בתוך אתר הבנייה. האחריות והסמכות עדיין בידי מנהל העבודה. הייתה הצעה שדיברה על ממונה בטיחות, שגם יחלוק את האחריות הפלילית עם מנהל העבודה. אז רציתי לשאול בנושא הזה, קודם כל למה זה השתנה? תראה, אנחנו גם צריכים לחיות עם המציאות. אנחנו התחלנו מממונה בטיחות, עם רעיון שזה יהיה מהנדס וכו'. שיעבור הכשרה. שיעבור הכשרה ארוכה וזה. כאשר אתה היום בא להעביר חוק, השאלה הראשונה כמה כסף זה עולה, ולמי זה עולה, ואיך זה מעלה את מחירי הבנייה, וכו'. בוודאי. במצב הזה, היזמים והקבלנים, שהם בעלי הממון ויכולת ההשפעה, ימשיכו להתחמק מאחריות במקרה של תאונה. הקבלנים וכל שאר הגורמים שלא נמצאים בתוך המערכת, בגלל הכוחות הפוליטיים שלהם, הצליחו להישאר מחוץ למעגל של האחריות. יש מצבים לפי החוק שבהם הקבלן המבצע הוא האחראי. אם הוא לא ממנה מנהל עבודה באתר, אם הוא לא מספק לאתר הבנייה חומר באיכות ובכמות הראויה. רמי, מנהל עבודה, סיפר בכנס בנושא בטיחות שהיה השנה ביפיע, במצבים בהם החוק מאפשר לקבלנים להתחמק מאחריות, ובכך לסכן את חיי הפועלים. שר מעי המקרה, אני אשית, אני מדרוב ברוד, מפג'ר, ג'בל. استنيت انا ورقه انه في وقت الساعه 11 الساعه 12 عندنا برود اقفوا بطفن الشاب حط اذنيه بدانه بدون يشتغل تبقى تاشر له انت وين وتزمر له بطفن الشاب هم سنانه دي تلفون حس ما عندنا غير وانا بدي اطلع من محل فلان لانه في هدف بدي شيء صار אבל כשרמי ביקש לשלוח את הפועל הרשלן הביתה, קבלן המשנה סירב בתוקף. למרות שהקבלן הוא זה שהביא את הפועל לאתר, במקרה ותקרה לו תאונה, רמי, מנהל העבודה, הוא זה שיישא באחריות הבלעדית. קבלנים בדהים בס רווח והפסד, לפי עמדו הדר ברק, בסלמו בסימי, או עשר תשור, מה בהם מוגירי? הדווקא
في القميم قال لي لحور العمال يلا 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 خلص خلص الشغيل دوشين فيه. אנחנו יודעים من أهل العودة שההחלטות שהם בהרבה פעמים רצו לקבל כדי לשמור על הבטיחות באתר הבנייה, כמו לא להכניס עובדים או לעצור עבודות או למנוע עבודת מנוף, הקבלן יפטר אותו, כי הקבלן אין לו מה לחשוש. הוא יודע שבסופו של יום, אם יתרחש דבר, אם תתרחש תאונה, מי שישלם בעיקר את המחיר הוא מנהל העבודה ולא הקבלן המבצע. בין השנים 2006 ל-2016 הראו 302 מקרי מוות של פועלי בניין, ובממוצע כ-8,000 מקרי פציעה בשנה. אולם בכל התקופה הזאת לא נשלל רישיון מאף קבלן שעובדיו נהרגו או נפצעו. גם היזם שמממן את הפרויקט ובוחר את הקבלנים בעצמו, ניחשתם נכון, לא נושא באחריות פלילית. ליזמים יש אינטרס אחד ויחיד, לבחור את הקבלן שיבצע את העבודה בכמה שפחות כסף. ונגיד קבלן כזה שחוסך בבטיחות, אז איך, מה, איזה מין בחירות הוא יעשה? פיגומים לפי התקן האירופי עולים 600 אלף שקל. קבלן חסכן יעדיף את ה-150 לפי התקן הישראלי. ומי שפחות אכפת לו גם ינסה להשיג את ה-50 אלף, שהם לא עומדים בשום תקן. בעולם המערבי המצב נראה אחרת. בבריטניה לדוגמה, האחריות הפלילית על נושא הבטיחות מוטלת על כל מי שמעורב בתהליך. מהנדסים, מפקחים, קבלנים, יזמים ומתכננים, כולם יודעים שאם קורה משהו הם יעמדו לדין ביחד עם מנהל העבודה. יש מקומות בעולם שבהם האחריות מתחילה עוד בשלב העיצוב. המעצב שאחראי על העיצוב המבנה צריך לשקול את בטיחותם של העובדים, לא רק העובדים שאמורים להקים את המבנה עצמו, אלא העובדים שאמורים לתחזק אותו בהמשך, לנקות את החלונות של המבנה שעצב. אבל כאן זו לא בריטניה, ואצלנו מאז תחילת השנה נהרגו 23 פועלים בתאונות בנייה. רוב הקורבנות היו ערבים ומאגרי עבודה, וכנראה שחוץ ממנהלי העבודה והמשפחות השכולות, איש לא ישלם מחיר. כי למה מי מת?